שלום וערב טוב לכם. ברוכים הבאים לאצטדיון בלומפילד למפגש השלישי העונה בליגה בין מכבי תל אביב למכבי חיפה, המחזור ה-29 בליגת הבורסה לניירות ערך. אצטדיון בלומפילד מלא עד אפס מקום, כי ככה זה כששתי הגדולות של הכדורגל הישראלי נפגשות ראש בראש. זו לא בעיה בטלוויזיה שלכם, זאת התמונה שגם אנחנו רואים כאן עכשיו. ייקח קצת זמן עד שנוכל לפתוח את המשחק, עד שהעשן יתפזר בשחקנים בירוק ברחבה של הצהובים. עזיזה מנסה וגם מצליח לעבור בקלות והולך על בעיטה לפינה הקרובה. פרץ מגיב טוב ועוד דפלקן. צילי עכשיו על תקן המגן עושה עבירה וצריך להיות צהוב לדעתי. הוא מנע פה מקניקובסקי להתקדם למצב מסוכן. שוב פיבן, שמיר, יש לו בעיטה, והנה הוא בוחן עכשיו את ג'וש כהן שעוטף את הכדור לקרן. לחץ גבוה של סבורי. איזה משחק סבורי מצטיין של מכבי תל אביב. הנה גלוך מתפנה, יכול להפקיע וגם מפקיע. גבירותיי ורבותיי, קבלו אותו, אוסקר גלוך. הנה הילד מראה למה קרסטייץ' האמין בו. אבל עכשיו חזיזה מקבל באחד על אחד, זה יכול להיות מסוכן. חזיזה, דין דוד כמובן, עדיין דין דוד, ופרץ מונע כאן שער שוויון. וואו, איזה סללום של דין דוד. יובנוביץ', עוד מסירה נהדרת לפיבן. מכבי תל אביב שוטפת את המגרש וכמעט מפקיע את השער השני. הצלה גדולה של ג'וש כהן מונעת מיובנוביץ' 2-0. בעשר דקות האלה רמי לוקח את כל הקרנות. אוסקר גלוך עם ביטחון וכמעט 2-0. הכדור הזה יוצא החוצה. יו, יובנוביץ' באמת צריך לתפוס את הראש, כי משם הוא צריך להפקיע. חזיזה, גם הוא עובר יפה. דולב חזיזה, נראה את שרי כמה הוא לבד על ה-16. אבו פני, כמעט משווה ל-1-1. התקפה יפה של הירוקים. עכשיו זה הולך לחזיזה, דין דוד ואצילי ברחבה. הנה המסירה הנוספת של שרי. אצילי שם, מוכשל אומר ברנתן. יד של סבורית אולי מורידה את הצילי אל הדשא. הוא חשב שבנפילה הוא הכשיל אותו ונפל עליו. אין פנדל. הכדור מגיע לשחר פיבן. עזיזה לוקח לו, אבל מאבד את זה שוב. והנה פיבן מוסר לפריצה. זה כדור שצריך לסיים ברשת, ופריצה מתעקש לבעוט החוצה. כל התקפה מתפרצת, היא חשופה לחלוטין. נכון, ופלניץ' עכשיו חוזר כדי לסתום את החור שהוא השאיר. פריצה, והנה גלוך מחמיץ, מפרק לבד את ההגנה של מכבי חיפה הילד הזה, וכמעט דוהר ל-2-0 של מכבי תל אביב. הנה שירי, הנה כדור הרוחב לצ'יבוטה. מה יותר טוב מזה? להשפוט ל-1-1. כמה כדור הזה של דוניו מטייל החוצה. את אנריק סבורית, וואו, איזה מהלך של סבורית. פריצה, זה עוד כדור שהולך לידיים של השוער. זה פשוט לא יאמין. ירמן רודריגז, שרי מחליק את זה יפה לדוניו. דוניו מהיר, ועוד הצלה גדולה של ההגנה של מכבי תל אביב, הפעם בתפקיד המושיע שחר פיבן. הילד יוצא, הוא רואה את הקבוצה שלו עייפה. 25,132 אוהדים עומדים על הרגליים ומריעים לילד הזה, אוסקר גלוך. האם הוא יצליח מול החומה הצהובה? ועוד איך, כי שחקנים גדולים מופיעים ברגעים הגדולים, וצ'רון שרי הוא שחקן גדול. למי שלא הבין, מכבי חיפה 1, מכבי תל אביב 1, וזהו זה, מסתיים לו המשחק בצורה הכי דרמטית שאפשר. צ'רון שרי מציל את מכבי חיפה מהפסד מול מכבי תל אביב, משווה ל-1-1, ושולח את האוהדים הירוקים לנסיעה ארוכה ושמחה הביתה.